ואז משפחות יהודיות וגם... Signore, vuol vedere dentro, insomma chiaro, vuol vedere. Sì, molto. לא זוכר מימי, לא זוכר משהו על מסתבר שהבית נהרס, אבל אבא הגיע עד הנקודה, גם בלי הבית. Questo è tutto il terreno, che è cambiato. Sì, tanto io capisco lei. Il muro era qui, vero? פה הייתה החצר, זה היה גמר הבית, והכל השתנה, הקיר היה פה. אתה מבין? וזאת הייתה החצר, ופה למטה אנחנו גרנו. נו, לך תמצא דברים אחרי שישי. Qui non c'era. בית יתומים הזה היה בליבורנו, ושם ישבנו די הרבה זמן. אנחנו התחלנו לגור פה. אחר כך הגרמנים לקחו אותנו, הבנות של הנזירות גרו פה. את הבנות של הנזירות שגרמנים לקחו אותנו, העבירו במקום שאנחנו גרנו. כשחזרנו, לא היה פה מקום, אז העלו אותנו על הגג. פה מאחורי הבית הייתה חלקה קטנה שהעיקר איבד בקלשון חפירה. הוא ואשתו. זה נשאר באמצע, ואני ראיתי את זה מהחלון, והיה לי משמם. לקחתי את הקלשון כחפירה וגמרתי. מאז הייתי הידיד הכי גדול של בעל הבית. והם גרו... C'era tutto uno. Era tutto uno. Staviamo qui tutto uno. Questo non c'era. Dopo le sorelle sono venute qui. I tedeschi ci hanno preso, volevano prenderci a Germania. Prima la posizione. אבל בגדול כל זה היה פוגע. פוגעתם לפני שהעלו אתכם עליית הגג. כן. מה? עכשיו, פה צריך להיות בצד ימין, ככה היה בית כיסא. יש לי תכתוב. זה לא הבית כיסא שהיה אז. זה לא הבית כיסא אל תתארו לכם את הבית כיסא. אלא, לא היה כזה. שם סירים? לא זוכר בדיוק. סירים. לא, היה עם אשכנז. יודע טוב, פה היה משטח כזה, היום הוא לא משטח, אולי הוא היה למעלה. היה למעלה אולי. אתה רואה משטח כזה שהייתי מאבד לו עם קלשון. לא יקרה. אבל